אנחנו עומדים לפני פסח. פסח זה חג קדוש מאוד, שבו בעצם נגאלנו, עם ישראל נגאל ממצרים, יצא ממצרים, אבל לפני כן היה שעיבוד. לפני הגאולה היה שעיבוד, ואנחנו מהדרים בשעיבוד. מה זה מהדרים בשעיבוד? בלחץ. לחץ. משפחות יכולות להתפרק. להתפרק בגלל פסח, האישה שתהיה בריאה, כבר חודשיים קודם הפסח. אני לא יודעת מה יהיה בפסח, אני לא יודעת מה יהיה... מה אני אעשה בפסח? לא הספקתי את הניקיון, לא הספקתי את החדרים, לא הספקתי את הבוידיון, לא הספקתי את החלונות, לא הספקתי את הרצפה, לא הספקתי פה ולא הספקתי שם. והבעל, בעל כוחו נכנס, טוב יאללה בוא נעזור לך, והילדים, יאללה כולם החוצה. וכולם בלחץ, נכנס לחץ, יצר רע נכנס לתוך הבית. כשיצר נכנס לתוך הבית, כבר עושה את העבודה שלו כמו שצריך. ולמה זה קורה? ואיך אפשר למנוע את זה? ותדעו לכם שהלחץ של פסח זה לאו דווקא פסח. זה, פ... זה כל אדם בכל השנה. אם עכשיו מגיע משלוח מנות, צריך להכין משלוח מנות, שבועיים קודם לכן האישה בלחץ. צריך להכין משלוח מנות. אז היא בלחץ, והיא מתחילה זה, כשהיא בלחץ. כמובן היא מלחיצה את הבעל, כששניהם בלחץ, הילדים זה באמת נהפך להיות קורבן פסח והחגיגה חוגגת בבית. הגמרא מספרת על רבי מאיר, יצר רע היה בא ככה כל ליל שבת, יש יצר רע מיוחד לליל שבת, אתם יודעים את זה, ביום שישי, כשצריך להכין לכבוד שבת, ואתם יודעות שיש נשים שלפחות חי, חי, חי אה, סלטים, אתם מכירים או מכירים את זה, פעם ניסיתי לשכנע אותם, כמעט קפצו עליי שם אנשים אתה רוצה לבטל מאיתנו חי סלטים? שאתה באחשי מולד, עונג שבת, למה לא? חי סלטים? מצוין. אבל מי סובל בגלל החי סלטים האלה? כמה אנחנו סובלים בגלל החי סלטים האלה? כמה ילדים סובלים? כמה בנות סובלות? תביא לי ותלכו ואת לא שבת וסכם תכנס לקניות, תקנה פטרוזיליה, ותקנה זה ותקנה זה. הבן אדם רץ יום שישי כמו חמור בשביל שתי דקות ליהנות מסלט. איבדנו כיוון. איבדנו כיוון לגמרי. אנחנו היום לא מנהלים את החיים שלנו כמו שצריך כדי להגיע באמת לעבודת הבורא יתברך. ויותר מעבודת הבורא יתברך, להגיע לשלוות נפש, ששלוות נפש מביאה אותך לידי שמחה, לידי סיפוק, לידי עושר. אישה מגיעה בכניסת שבת, כולה רצוצה, מגיעה את כל החי סלטים שהיא הכינה, ואת השלושה סוגי דגים, שלושה סוגי דגים, ואת השני בשרים שהיא הכינה, היא בכלל לא נהנית, היא כבר נרדמת על השולחן. והבעל גם לא נהנה, כי אשתו נרדמת על השולחן. והילדים עדיין מהדהד באוזנם הצעקות שהאישה צעקה כל יום, כל יום, כל יום השישי. איזה שבת זאתי? איזה כיף להיות בבית כזה? מה הילדה אומרת לעצמה? אני לא רוצה בית שיש בו שבת. ככה הילדה גדלה, כי הבית משדר לחץ. ילד שעובר חוויה של פסח עם אימא שיש לה קצת בעיות של מחלת הניקיון, הוא לא רוצה פסח. הוא מעדיף להיות הודי בהודו, או סיני בסין, רק אל תביא אותי לטראומה של אימא שלי בפסח. עזוב אותי, תן לי להיות, אתה יודע, איזה משהו שוודי בשוודיה, אין פסח, הוא לא רוצה את התורה הקדושה, הוא לא רוצה את היהדות. אנחנו מצניעים עליו את היהדות. במעשים שלנו. הגמרא מספרת על רבי מאיר שהיה לו שכנים שכל יום שישי היה ביניהם מריבה. למה יצר הרע מיוחד יש לימי שישי, לשעות של לחץ? שעות, אני קורא לזה מידת הכעס. מידת הכעס. מידת הכעס הורסת כל חלקה טובה ביהודי. אני אנסה לפרט את זה. מה, זה, מה מידת הכעס עושה לבן אדם? אבל בגלל שעכשיו אנחנו כבר נכנסים לתוך הפסח ואתה רואה שהבית, שלום הבית, באחוזים יורד כמעט אצל כולם. כמעט אצל כולם. הבעל מגיע הביתה, הוא רוצה לראות את אשתו, אישה, יפה. רואה אותה כמובן במיטב סמרטוטיה, עם הכיסוי ראש, עם החצי כתם פה של האוקונומיקה. ואיזה ריח השתבח שמו, סנט מוריץ, כל החומרים הכי רעילים היא מפיצה. הוא מעדיף להישאר בעבודה, הוא מעדיף להישאר במקום אחר, הוא לא רוצה לבוא הביתה. אבל לפסח? צריך לנקות לפסח? אני בטוח שמי ששומע אותי עכשיו יגיד, מה הוא מדבר זה? הוא ניקרא פעם את הבית לפסח? אז קודם כל ניקיתי פעם את הבית לפסח, כן. היינו משפחה, ברוך השם, מרובת ילדים. ומאז היותי ילד אני זוכר שפסח זה היה חוויה לא מרנינה ולא נעימה, כיוון שהיה לחץ גדול בבית, וכשיש לחץ גדול בבית, פשוט לא נעים להיות שם. עוד לא עשית את התנור? לא ניקטת את הזה? לא הזזת את המקרר? לא הזזת את הבוידם? לא, לא קיפלת את הבגדים? לא הוצאת את כל הספרים? וואו! ואז אתה מזדעזע ומתחיל לנקות ואומר חבל שנולדתי בבית הזה, חבל שלא נולדתי במקום אחר, חבל שלא ברחתי, חבל שלא קרה משהו, אולי הייתי בחופשה עכשיו בשוויץ, רק לא רוצה להיות במקום הזה. אני שואל אתכם, נשים יקרות, במיוחד, זו התורה הקדושה? כן, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה את עם ישראל שלו, המתוק שלו? התשובה היא לא. ככה זו לא תורה קדושה. אני מאמין באמונה שלמה שהתורה הקדושה זה הדבר הכי יפה עליה דמות. וההנהגה של התורה הקדושה היא הנהגה שמביאה את האדם לאושר המושלם. לאושר המושלם. יש אחד יגיד לך, האושר המושלם זה להיות באיזשהו מקום, ואתה משתולל ועושה ככה עם הידיים, טח, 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 ורוקד עם הראש, טח, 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 פסגת האושר. אה? אני רואה לכם בעיניים שאתם כן אוהבים את זה. לעשות, להשתולל, לילה שלם להשתולל, פסגת האושר. אז אם אתם חושבים שזה פסגת העושר, לא הגעתם לעושר אמיתי בחיים. יש לנו יצרן, היצרן שייצר את הקופסה הזאת. אתם רואים קופסה פה מולכם? היצרן של הקופסה הזו נתן הוראות יצרן איך להגיע ולהוציא את המיטב מהקופסה הזאת. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את פסח, אתם יודעים מה הוא נתן לנו לבאר? את השעור, את החמץ מהלב שלנו. והחמץ והשעור הכי מיקרים שבלב שלנו, החמץ הגדול ביותר שיש לנו בלב, זה מידת הכעס. כעס. בא ליהודי לי חסיד. כזה צדיק, כזה תמים. אני תמיד חושב שהם כאלה תמימים וצדיקים שהם אף פעם לא רבים עם אנשים שלהם. כזה רגוע, כזה, מה יש לו לריב עם אשתו? אשתו גם כזאת היא צדיקה בטח, מה יש לו לריב איתו? אז הוא יום אחד אומר לי, הרב, יש לי בעיה בשלום בית. אמרתי, לא מאמין. מה אין בעיה בשלום בית יכול להיות לך? כבש בשבת, קוגל וזה, מה, מה כבר יכול להיות? דחילק, מה הרעש? תגיד לי אחד ספרדי כזה חם, זו אישה עצבנית, כפכפים ישר, אז אני מבין, בעיות, על הגל, אבל אתה יודע, רגועים כולם הולכים בשלווה עם העגלה ככה, נינוחים. אומר לי, יושב בלילה, חוזר הביתה, עייף, מרות, אתה יודע, סוף היום כבר עשה את כל מה שצריך לעשות. בדיוק בשעות הנפלאות והיפות האלו, אשתה החליטה לנקות את המגירות. אז, ובמקרה גם, איזה מגירות היא החליטה לנקות? את המגירה שלו, איפה שהוא שם את כל המסמכים. מוישי, בוא הנה. מה קרה אשתי? בוא תנקה את המגירה שלך. עכשיו? כן, עכשיו. אולי מחר? לא, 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 עכשיו. אומר לי, כבוד הרב, מה אני אמור לעשות? אמרתי לו, תנסה לרצות אותה, אולי אני נקרא לך גלידה, זה ירגיע אותך קצת, תעזבי אותי עם המגירה עכשיו, אולי מחר. לא. זה לא יעזור. תן לה איזה בדיחה יפה, משהו, תספר לה, זה סיפור הבעל שם טוב, משהו, אתה יודע, משהו יפה שהיא אוהבת. אולי זה ירגיע אותה. לא. עכשיו! טוב, מה נעשה, מה, תריב איתה על זה עכשיו? מה נעשה, נפרק את הבית? לך תעשה. הוא אומר לי, באמת, הרב, זה מה שעשיתי. הייתי שעייף וצער וזה, הלכתי וסידרתי את המגירה. אז זה, במקרה הגברת נפלה על בעל רגוע. שלוקח את החיים בקלות. אבל מה היה קורה אם הבעל היה מעידה אחרת? קצת פחות רגועה. אתם מבינים איפה זה היה נגמר. זה לא היה נגמר טוב. עכשיו אני שואל אתכם, גברת, תגידי לי, דחילק, תסבירי לי. מה דחוף לעשות? יש לך עוד בדרך, זה היה לפני שבועיים, עוד חודש עד פסח. מה הלחץ? הבן אדם עייף, חזר 11 בלילה, תרגיעי למחר, תעבירי את הדברים למחר, הוא ינקה לך את המגירה מחר, הוא יעבור על כל המסמכים, יראה מה הוא צריך, מה הוא לא צריך, ויזרוק. מה את קופצת אליו עכשיו? למה זה קרה? זה קורה בהרבה מוס... זה הרבה דברים, זה לא רק במגירה, זה קורה בהמון דברים. ודרך אגב, זה גם לא רק בפסח. אדם בא הביתה, מה אנחנו עושים עם הילדים? באמת, שנה הבאה, לאיזה בית ספר אנחנו מעבירים אותם? גברת, רק חזרתי הביתה, אם אפשר ארוחת ערב קודם, אם אפשר להתרחץ, אם אפשר, שלום בעלי. את נופלת עליו ישר עם הארוחת, עם ה, עם ה, באיזה בית ספר הם עוברים מחר. עכשיו יש בעל, עכשיו היא לא מבינה למה הוא לא אוהב להתייחס אליי. למה הוא לא אוהב לדבר איתי? תגידי לי, יש מישהו בעולם שאוהב לדבר איתך אם את נופלת עליו ככה? יש שכל, למה לא עובדים בשכל? כי אנחנו עובדים מהלב. ולא עובדים בשכל, עובדים בכעס. נותנים לכעס להשתלט עלינו. כשכעס משתלט עליך, היא תעשה לך פרינציפ. עכשיו אני רוצה את זה. היא מאבדת את העשתונות שלה. אנחנו, אחים יקרים, קיבלנו את המתנה הכי גדולה עלי אדמות. קוראים לה תורת ישראל. בתורה הקדושה, מי שלומד את התורה הקדושה, יש את כל הפתרונות לאדם עלי אדמות, שגם עכשיו הגברת מנקה לפסח. בריקוד, בשמחה, בעלה באה הביתה, היא מחייכת אליו. אתם מאמינים לכזה דבר? באמצע הניקיונות, באמצע הקשיים, ולאו דווקא בפסח, אני אומר. היא נמצאת עכשיו בסערת רגשות של עכשיו, נגיד, יש חתונה. ואתה יודע, חתונה צריך להלביש את כל המשפחה, במיוחד אם יש הרבה בנות, כל אחת צריכה לשמלה לחתונה, והיא צריכה לשמלה לחתונה. לחץ מטורף בבית. אם אתה רק מרים את הכל, אפשר לקבל ארוחת צהריים? אתה עם ארוחת צהריים שלך תסתדר לבד, אתה נופל עליי, אתה לא רואה מה יש לי על הראש? סליחה, סליחה. הולך לפלאפל, קונה פעם ענף פלאפל, אוכל ונרגע. למה זה קורה? אני רוצה להבין איך הקדוש ברוך הוא בעצם עכשיו מלמד אותנו איך לנהל את החיים שלנו בצורה נכונה, ויותר מזה. לחץ לפעמים יכול להוציא מהבן אדם את הדברים הכי טובים שיש בו, בתנאי שהוא לא נותן למידת הכעס להשתלט עליו. בגמרא כתוב, אני קצת אגע בהלכות פסח, בדברים ש, ש, שנוגעים, למשל, דוגמאות לאישה שמנקה את הבית, דוגמאות לבעל שמנקה, שעוזר לאשתו, איך עוברים שעות של לחץ בצורה נכונה וטובה, בצורה נכונה וטובה, ואת השורש של הלחץ שזה מידת הכעס. וזה תיקחו איתכם לכל החיים. אתה רוצה להיות מאושר? רוצה להיות שמח? כל אחד ואחד מכם שיושב, שיושב פה בחדר ושרואה אותנו בשיעור. אם תבטלו את מידת הכעס מלבכם, מידת הכעס. אתם תהיו אנשים מאושרים, אנשים ששולטים בעצמם וכמעט לא עושים טעויות. כמעט ולא עושים טעויות. כי בשכל אנחנו יודעים הכל, מה נכון ומה לא נכון. בשכל אנחנו מבינים. למשל, כל אחד יודע שלא כדאי לעבור באור אדום. כי יכול להיות שוטר מתחבא מאחרי השיחים שם מאחורה, תן לך דוח. חוץ מזה שרכב יכול לבוא, ולאה ולאה, וחס ושלום לפגוע בך. אז מתי קורה שבן אדם כן עובר באור אדום? הוא בלחץ. אני מאחר. יש לי תור אצל הרופא. יש לי תור אצל פה. יש לי תור... מה יגיד פלוני? אני חייב להגיע, אני חייב להגיע, המוח מתחיל לעבוד בתדרים לא טובים, עם תדרים של לחץ, אתה עובד בתדרים של לחץ, אתה יכול לנסוע באדום. אפילו שאתה יודע שזה לא טוב לנסוע באדום. המוח לא עובד נכון. כשהמוח לא עובד נכון, אתה עושה שטויות. לצעוק על האישה. אמנם יש מקומות שחושבים שזה טוב, הייתי פעם ב... לא, לא מזמן. בבית אבלים, לא עליכם, והתחלתי לדבר על שלום, על תודה, להגיד תודה, על לכבד את הצד השני. אז היו שם גברים ומעט נשים. אז התחלתי לדבר על זה שצריך לכבד את האישה, אז קם אחד אומר, כבוד הרב, מספיק. האישה שומעת, תבוא הביתה, תתחיל בדרישות, תעזוב אותה. הרגלתי אותה לככה, תשאיר אותה ככה. טוב, אני לא חושב שזה נכון. כי הרמב״ם כותב... זה דבר חשוב מאוד, תדעו לכם. מישהו אומר, תשמע, אני צועק בבית. כן, אני צועק בבית. אני גבר. ואשתי כבר רגילה, היא שומעת צעקה, היא מפחדת. מה אתם אומרים עליו? כיף לו או לא כיף לו? אז אני אגיד לכם מה הרמב״ם אומר. הרמב״ם אומר, מכבדה, האישה צריכה לכבד את בעלה כמו מלך, והוא צריך לכבד את אשתו כמו מלכה. ואם הוא מתנהג אליה כמו שפחה, היא תתנהג אליו כמו לעבד. אם אתה צועק בבית ומנחית הוראות בבית, ואשתך עושה, אבל תדע לך שהיא מתנהגת אליך כמו לעבד, כי היא נותנת לך את אותו יחס שמגיע לך בתור אדם שצועק ולא יודע להבין את הזולת. ברור לכולם שצעקות זה לא דבר בריא. לפעמים צריך להרים את הקול על ילד שעושה טעות, כדי שיבין את חומרת המעשה, את חומרת הדבר, צריך להרים את הכל, כן. אבל לכעוס, בחיים לא. אומר הרמב״ם, יש שתי מידות. זה מרפא לנפש, הרמב״ם זה מרפא לנפש. אם היינו יודעים מה הרמב״ם טומן בתוכו בהלכות דעות להרמב'ם, שזה בעצם הכל מהגמרא, היינו לוקחים ומחבקים את זה, ומכניסים את זה ללב שלנו, ולא עוזבים את זה לרגע. אומר הרמב״ם, יש שתי מידות. שאדם צריך להיות קיצוני בהם. יש מידה, למשל, קמצנות, שצריך למצוא את דרך הזהב. לא פזרנות מדי, ולא קמצנות מדי. הרבה מידות, שאתה לא תהיה קמצן מדי, שלא תהיה קיצוני לכאן ולא קיצוני לכאן. תיקח את שביל הזהב. אומר הרבם שתי מידות שאסור לך להיות בכלל בכלל קרוב אליהן, שזו מידת הגאווה ומידת הכעס. שתי המידות הללו... תרחיק ותבטל את זה לגמרי, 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 לגמרי. וזה דרך אגב, סוד אריכות ימים של בן אדם. כל מערכת הגוף, ללא יוצא מן הכלל, מהשערות למעלה ועד הציפורניים ברגליים, תלויות בנפש האדם. גוף בריא, בנפש בריאה. נפש חולה, הגוף נהיה חולה. התקפי לב, לחץ דם, ‫כולסטרול, סוכר. היום כל המדענים הגיעו למסקנה שחולי הגוף מתחיל בחולי הנפש. כשיש בעיה בנפש האדם, ‫ממילא הגוף נהיה חולה. חוץ מחולי הגוף, חייו של כעסן אינם חיים, כך אומרת הגמרא. הרתחנים, הכעסנים, חייהם אינם חיים. כל דבר מעצבן אותו. הוא הולך בכביש, הוא רואה מישהו נוסע באין כניסה, הוא מתעצבן. הוא רואה אישה שהולכת עם עגלה, לא על המדרכה, הוא מתעצבן. הוא רואה מישהו שמצביע, לא כמו המפלגה שלו, הוא מתעצבן. הוא רואה מישהו שלא לבוש כמותו, הוא מתעצבן. הוא רואה את אשתו, הוא מתעצבן כבר בלי סיבה אפילו. רק רואה אותה, מתעצבן. הוא רואה את הילד שלו, הוא מתעצבן. החיים שלו אינם חיים. הוא בן אדם מסכן. הוא בן אדם מסכן. אישה עכשיו בפסח שהיא כועסת על כל העולם, שלא בא לעזור לה, או שהיא לחוצה ולחץ נפשי, לחץ נפשי גורם לאדם לעשות את כל השטויות שבעולם. אתה שומע גם רב לפעמים, כשהוא כועס, אומרת הגמרא, כשאדם תלמיד חכם שכועס, חוכמתו מסתלקת אמנו. חוכמתו, הוא מדבר דברים לא טובים ושטויות. למה הוא נתן למידה הרעה הזו להשתלט עליו? השורש של הכעס זה עובד עבודה זרה. כל הכועס יהא בעיניך כעובד עבודה זרה. למה עובד עבודה זרה? כי אתה פשוט לא יודע שהקדוש ברוך הוא עשה לך את זה. אוי איזה תרופה זאתי. אתם לא יודעים כמה כיף לחיות במצב כזה. אני בטבעי טיפוס מאוד רגיש. בטבעי מאוד רגיש. מה זה רגיש? יש כאלה אומרים אני רגיש, הוא בכלל לא יודע מה זה רגיש. מה זה רגיש? שמפריע לו, למשל, כשפוגעים בו. כשמדברים אליו דברים רעים. מישהו בא אליך ואמר לך משהו רע, למה הוא אמר עליי ככה? נפגע. כן? יש כאלה, מה שנקרא, לא רואה אף אחד ממטר. לא מצפצף עליך ועל אלף כמוך. דבר עד מחר, <laughs> לא אכפת לי. יש אחד, אכל... <laughs> מה? ככה הוא אמר עליי. למה הוא בא אלוהים? הוא מתחיל לבכות, מסכן, קשה לו. אשתו אמרה לו איזה מילה, אתה לא עוזר לי מספיק. אני לא עוזר לך, לא, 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 מתחיל להתעצבן. בן אדם רגיש. מה שנקרא, לוקח את הדברים יותר מדי ללב. יש רבנים גם. אם... אני בתור, כשהתחלתי לתת שיעורים, לפעמים היה בא אליי מישהו בסוף השיעור, כבוד הרב, מה שאמרת פה זה לא מדויק. ואז הוא מתחיל להתווכח איתי, היה מוריד לי את כל המצב רוח. אמרנו, אבל, במקום שתבוא לרב, אמר שיעור תורה, תגיד לו, חזק וברוך, מה אתה עכשיו נהיית את פילוסוף? תן לו איזה מחמאה, תגיד לו, תודה רבה כבוד הרב, יאללה, סע לשלום חביבי, מה אתה עכשיו מנסה לתקן את העולם? אבל אין לו כל כך את התובנה הזאת, אז הוא בא ומעיר הערה. ואתה לוקח את זה ככה באופן קשה, אתה אומר, וואי, באמת, כנראה שלא אהבו את השיעור שלי, כנראה שאני בכלל לא יודע לתת שיעורים, לוקח את זה למקומות לא טובים. רגיש, אישה מאוד רגישה. וואי, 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 וואי. לעולם אל תגיד לאישה שהיא השמינה. בחיים. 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 למה? אמרת לה השמינה, אפילו מילי, קצת, אתה יודע, לא יודע, איפשהו, למעלה, למטה, היא הולכת, וואי, הוא כבר לא אוהב אותי יותר. בטוח, הוא חושב שכבר... בטח, הוא תמיד חשב שאני השמינה, וואי, איפה היא לא... גברת, תירגי, תירגי, תירגי. <laughs> לא קרה כלום. מה <laughs> קרה? לא קרה כלום. <laughs> איך אני מבטל את זה? עכשיו, לשון הרע, כן? לפעמים יש כאלה תלמידים שאוהבים אותי, עכשיו, אין להם כל כך טקט. כבוד הרב, הייתי היום בסופר כזה וכזה, שמעתי שאמרו עליך שאתה הולך עם ההוא והולך עם פלוני והולך עם פלמוני, אני, מה אני ומה חיי, מי דיבר, מה דיבר. לשון הרע, מדברים דברים. היא, ככה אמרו עליי. אני. אבל לא עשיתי כלום. אבל לא, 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 לוקח את זה, יעני, נגמר העולם. ויש כאלה? אני מתעצבן, יימח שמו ואהבת זכרו ומרביצים יענית, כל הקללות, סרל של קללות עושה לך מי שברך. השתבח שמו לעד. איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? זה לא היה הקדוש ברוך הוא? אותו בן אדם שבא והעליב אותך, זה לא הקדוש ברוך הוא שלח אותו להעליב אותך? הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מנהיג את העולם, רבותיי היקרים. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה אלא אם כן גזרו עליו מלמעלה. כל מה שבא עליך בעולם זה בא בגלל שהקדוש ברוך הוא גזר עליך. אתמול היה פה סיפור מעניין, היה פה ויכוח בין מישהו שמוסר הלכות למישהו אחר שהעיר לו הערה. הוא העיר לו הערה על... על משהו בהלכה, הוא נפגע. נפגע מאוד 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 מאוד. אז הוא בא אליי, ואומר לי, כבוד הרב, ככה עשו לי וככה עשו לי וככה עשו לי. אמרתי לו, נשמה טהורה, מה אתה מתעצבן? גם אם מישהו אחר טועה, אתה סובל בגללו, אתה מתעצבן, אתה כואב לך בפנים, אתה אומר לי יום שלם, הוא מרגיש כאב פנימי, צער גדול בתוך הלב שלו. למה? כי פלוני אלמוני אמר. והוא כועס, ומתעצבן, וזה, זה, אני לא יודע למה. הרגעתי אותו. קודם כל, תורי את התורים. שאלתי אותו, זה לא הקדוש ברוך הוא עשה לך את זה? זה לא ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא מה שבא אליך? ודאי שזה מהקדוש ברוך הוא. אתה מתעצבן על הקדוש ברוך הוא שמביא לך איזה מישהו שמציק לך? זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הרגעתי אותו, אמרתי לו, אם מישהו העיר לך הערה, תקבל אותה, אל תיפגע. תקבל את האמת ממי שהיה אל תחשוב שחס ושלום מנסים לפגוע בך. אדרבה, אם הקדוש ברוך הוא שולח לך מישהו שמעיר לך, אם הוא סתם מעיר, אז תגיד לקדוש ברוך הוא, תרים עיניים לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, ריבונו של עולם, קיבלתי את המסר. קיבלתי את המסר. הבנתי, לא כועס על אף אחד, כי אתה שלחת לי את זה, אני ממשיך הלאה. הוא אמר לי, הוא עשה את זה, היום הוא בא אליי, הוא, הוא בא לי הערה, אתה לא יודע איזה נס קרה לי אתמול. בגלל שהוא ויתר, בגלל שהוא לא כעס, בגלל שהוא מחל בלב שלם, בא אליו בן אדם אתמול בערב, איזה חבר ילדות שלו, הגיע אליו הביתה רע, שהבית לא במצב מי יודע מה, ספר לו מזומן 11,000 שקל. 11 אלף שקל מזומן הביא לו, אמרתי, הוא אומר לי, איזה נס, בחיים לא הביאו לי כל כך הרבה כסף, הוא, הוא נזקק, הוא מסכן, אתה יודע, הוא אברך שקשה לו מאוד לגמור את החודש. 11 אלף שקל מזומן על זה שהוא הסכים לראות את הקדוש ברוך הוא. בעצם אתם יודעים איפה זה כתוב? זה כתוב בנביא. דוד המלך, כשיהודי נקרא מאמין, לפעמים אתה רואה יהודי מתלהם. אומר לך, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא ישתבח שם עולן, רק הקדוש ברוך הוא, רק הקדוש ברוך הוא, רק הקדוש ברוך הוא. נראה צדיק, אה? השתבחתי, לך תוקף ממנו ברכה עכשיו. זה צדיק, תנשק לו את היד, תבקש ממנו ברכה. אתה יודע מתי תבקש ממנו ברכה? אם תראה מישהו שפגע בו, אם תראה מישהו שזלזל בו, אם תראה שלקחו לו משהו, שלא כדין, והוא מוותר, הוא לא כועס בכלל. דוד המלך היה צדיק גדול. דוד המלך היה לומד תורה, חצות לילה אקום להודות לך. היה לו כינור שמנגן לו בלילה כדי להעיר אותו, חצות לילה אקום להודות לך. כל הלילה היה יושב ולומד תורה. אומרת הגמרא, מעולם לא ישן דוד המלך שנת קבע. יותר מחצי שעה. היה יושן עשרים דקות וקם, עשרים דקות וקם. צדיק גדול. הרג את גוליית, מסירות נפש עילאית. לא זכה עדיין להיות רגל רביעית במרכבה. מלך ישראל לא זכה להיות רגילים, ידע קבלה מעשית, ידע. לא זכה, מה זה קבלה מעשית? הגמרא מספרת שיום אחד דוד המלך רדף אחרי צבי. זה היה ערב שבת. איזה צבי אחד, השטן נדמה לו לצבי, רדף אחריו, רדף אחריו, רדף אחריו, עד שיצא מגבולות ארץ ישראל. ואת מי הוא פוגש שם? את אח של גוליית. גוליית היה שש אמות, שלוש מטר. איזה תאוויל. ענק, ענק. נתן לו אחד על הראש והרג אותו. אבל היה לו עוד שלושה אחים ענקים כמוהו. שם אומרת הגמרא, תפס אותו, אמר לו, אה, ah, דודי, מה העניינים, יא חביבי? בוא, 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 בוא. אתה הרגת את אחי, אה? תפס אותו, את דוד המלך, דוד המלך לא היה גבוה. תפס אותו, שם את החרב ככה על הרצפה, זרק את דוד המלך באוויר, כדי שיפול על החרב וימות. היה ענק. אומרת הגמרא, אמר דוד המלך שם המפורש ונעצר באוויר. أو, נעמד באוויר, כמו הקוסמים, נעמד באוויר, ואז יואב בן צוריה הלך לחפש את המלך, מצא אותו והרגו ביחד את, הצדי, את הרשע הזה. זאת אומרת, למדנו מפה שדוד המלך ידע שם המפורש. ידע קבלה מעשית, והוא עדיין לא זכה להיות רגל לווית במרכבה. עדיין לא. מתי זה כך שדוד המלך זכה שהקדוש ברוך הוא אמר, יש לי במרכבה, בכיסא הכבוד, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, חסר לי עוד אחד. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה דוד, אתה תהיה רגל ואתו במרכבה. מתי הוא זכה לזה? כשהוא ברח מפני אבשלום. אבשלום בגד בו, מרד במלכות. אבשלום עשה מעשה מאוד מאוד חמור. ברח. הבריח את דוד המלך, דוד המלך בורח אבל וחפוי ראש מירושלים, מגיע ליציאה מירושלים ושמעי בן גרה, אחד מהצאצאים של שאול, שדוד החליף אותו, יוצא אליו ומקלל אותו קללה נמרצת, ואומר לו, אתה נואף, אתה מואבי, אתה רשע, אתה רוצח, אתה קילל אותו קללות נוראיות. ואבישי בן צוריה, אח של יואב בן צוריה, הם היו גיבורים, ופתיל קצר. אמר לדוד המלך, תן לי להוריד את ראש הכלב הזה מעליו. ככה בלשון הזאת. מה אמר לו דוד המלך? אם זה היה אצלנו, תפדל. וכל הזריז, הרי זה משובח. אני לא הייתי מוריד לו את הראש. קציצות. <laughs> <laughs> נכון או לא? להתנקם בו, מה שנקרא באבי אביב, להתנקם בו. אבל תראו זה פלא, דוד המלך לא אמר. אמר, השם אמר לו כלל, מי יאמר לו מה תעשה? יותר מזה דוד המלאך אמר, מה לי ולכם בני צוריה? אתם רואים את בשר ודם, אני לא קשור אליכם בכלל, אני רואה את הקדוש ברוך הוא. אני רואה את הקדוש ברוך הוא, מה לי ולכם בני צוריה? אני יודע שהשם אמר לו כלל, ולא הוא מקלל אותי, אלא הקדוש ברוך הוא מקלל אותי, וממילא אני לא כועס עליו, אני לא הורג אותו, באותו רגע אמר הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה רגל רביעית במרכבה. אתה, דוד המלך, תהיה רגל רביעית במרכבה. אדם קנה את העולם שלו ברגע אחד. הרגע של שיא האמונה הגיע מתי? שיא האמונה של דוד המלך הגיע כשמישהו ניסה לפגוע בו, פגע בו, דיבר אליו בצורה לא יפה, הוא לא פגע חזרה, לא הזיק ולא עשה שום דבר, אדרבה, אשר אמר לו כלל זו עצה הכי יקרים, כדי שאדם יבטל מליבו את מידת הכעס. זו עצה ראשונה. מידת הכעס משתלטת עלינו כשאנחנו חושבים שהוא פגע בנו. הנה, הוא עשה לי, הוא לקח לי, אשתי מציקה לי. יש לה טונים גבוהים. לא לאשתך יש טונים גבוהים. אשתך מדברת אליך, זה בת קול הקדוש ברוך הוא מדבר אליך, והקדוש ברוך הוא גזר שאתה תקבל את הבת קול בטונים גבוהים. אותו דבר. כשבעלך מדבר אלייך. הקדוש ברוך הוא גזר שאתה תקבל את המסר שלך. אשתך לא מדברת סתם, תשמע עם הקדוש ברוך הוא מה הוא מדבר אליך. ברגע שאתה תשמע את המסר שהקדוש ברוך הוא מדבר אליך, אתה תדע לא לכעוס על בני אדם. על בכביש, אדם נוהג בכביש. יש אנשים שמרחם, אתה יושב לידו, חצי עולם הוא מקלל. לא את הנהג, את מי שהביא אותו לעולם. עד אדם הראשון. מקלל אותו, ואת משפחתו, וצאצאיו, ואת היצרן של המכונית, ומי ש... המורה נהיגה שלו, וואי וואי, מי נתן לך רישיון? בקיצור, סדום ועמורה. כעס, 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 כעס וכעס. ומי נדפק מכל הכעס? הוא מסגר, הוא צריך את האשפוז עוד מעט, עוד מעט מאשפיזים אותו בכפייה. כעסן? נורא ואיום. אני מכיר אדם כעסן, היה עשיר גדול, אבל לא ידע לשלוט על מידת הכעס שלו. התחתן עם בחורה, והוא חשב שבגלל שיש לו כסף, הבחורה תאהב אותו. היא קצה בו בסופו של דבר. אי אפשר לחיות עם כעסן. אתה יכול להיות אדם נחמד מאוד. אדם נדיב לב. אדם טוב, באמת. אדם שכיף להיות איתו. ברגע שמשתלטת עליו המידה הרעה הזאת, הוא נהפך להיות מפלצת. אי אפשר להיות בארבע אמותיו. אי אפשר להיות בארבע אמותיו, אף אחד לא רוצה להיות איתו. וקל וחומר, בן בנו של קל וחומר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה להיות איתך. ברגע שאתה משתלט על הכעס, שאתה לא משתלט על הכעס שלך. וזה מביא אותנו לידי מצבים מביישים. המקובלים אומרים שכשאדם כועס, הנשמה שלו בורחת ומתעברת בו נשמה של רשע או של גוי. כי נשמה יהודית לא יכולה להיות באדם שהוא עובד עבודה זרה, שהגמרא אומרת עליו שהוא עובד עבודה זרה. כעס זה מידה רעה. מידה שגורמת להרבה דברים לא טובים. ולאחרונה גם הבנתי שכעס זה מספר אחד, זה הסיבה מספר אחד בעצם מהיותו של האדם לא שמח. כשאתה לא שמח, תדע לך שיש לך כעסים פנימיים. מה הכוונה כעסים פנימיים? יכול להיות שאתה כועס על עצמך. כשאת קמה בבוקר, אתם מכירים את זה שהאישה קמה בבוקר? אין לה מצב רוח? אין לה מצב רוח. אין סיבה בעולם. גברת, מה קרה? אין לי מצב רוח. היא לא מבינה על מה, זה גם לגבר יכול להיות, בן אדם אתה רואה אותו, בן אדם שמח, הכל, היום הוא בלי מצב רוח. מה קרה? הרבה פעמים הסיבה לכך, היא בגלל שיש לו כעסים פנימיים, או על אחרים, או על עצמו. הוא לא משלים עם חוסר שלמות. מישהו אמר שהוא יחזיר לו הלוואה אתמול, ולא יחזיר לו את ההלוואה אתמול, <coughs> הוא כועס עליו נורא, וממילא הוא כועס, המצב רוח שלו נהרס. אשתו אתמול עשתה לו אוכל, לא חם, בלי מלח, הגישה לו את האוכל בצורה לא כל כך יפה. הוא כועס? ממילא, כשהוא כועס בפנים, המצב רוח שלו יורד, לא טוב לו בחיים, כי מידת הכעס השתלטה עליו. יותר מזה, אחים יקרים. אדם עכשיו עשה מבחן, וקיבל 80. אבל זה לא מספיק בשבילו. הוא פשוט... גאווה. אני מינימום, מינימום. הולך אחרי המבחן עצוב הביתה. למה עצוב? הוא כועס על עצמו, למה הוא הוציא 80? אני מינימום צריך להוציא 100. אתה בידיים שלך הורס את עצמך. כי אתה הולך הביתה לא שמח, כי אתה יש לך כעס פנימי על עצמך, ובעצם אתה יודעים מה אתם עושים? כשאת עצובה את יודעת מה את עושה? את לוקחת מקל ונותנת מכות על הראש. טח! למה לא הספקת לנקות את המקרר? טח! למה עדיין לא בו בוידם? טח! למה עדיין... גברת, עצרי, אל תרביצי לעצמך, מה יש לך? מי אמר שאת חייבת לנקות את כל הבית ולסיים את כל העולם, ריבונו של עולם? תתרגעי. אדם חייב לעשות סדר, תפסיק לדרוש שלמות מעצמך. יש ספרים שלמים שמדברים על דיכאון, על פסיכולוגיה של דיכאון, וכולם המחנה משותף שלהם. אתם יודעים מה הוא? כעס פנימי של האדם על עצמו ועל החברה. אז אם יש לך מצבים שאת לא מבינה למה אין לך מצב רוח, הנה, זו הסיבה. הסיבה היא או שאת כועסת על עצמך, או שאת כועסת על מישהו אחר, ובמילא כשאתה כועס על עצמך או על מישהו אחר, לא טוב לך ולב, אתה לא שמח. חשבת להרוויח היום 300 שקל, הרווחת רק 200. קמת בבוקר היום, אני מרוויח לפחות 300 שקל. הרווחת רק 200, אתה כועס על עצמך. מה קרה? מה קרה? ברגע שאתה רחמן, ברגע שאתה אדם רגוע ולא כעסן, ממילא אתה גם לא כועס על עצמך כשלא הצלחת לעבור את הטסט על הרכב. כשלא הצלחת בתיאוריה או לא הצלחת בשום דבר אחר, אתה לא כועס על עצמך, אתה יודע לקחת דברים בפרופורציה. ממילא כשאתה לוקח דברים בפרופורציה, אתה שמח ומאושר עם עצמך. אני אתן לכם עוד עצה קטנה, במיוחד לימות הפסח. וזה דבר שאני לא הצלחתי לשכנע את הנשים עד היום. אני מלמד שיעורים בהלכות, גם לנשים. ואני מסביר לנשים, גברת, חלונות לא צריך לנקות לפני פסח. אתה צריך לראות את הנשים. מה? עכשיו אני אומר לכם את זה בתור רב שאומר לכם, פסק הלכה. חלונות, אין בהם חמץ, ראית פעם? בן אדם שאוכל על החלון ביסלי, אתה לא מגיע, חלון לבן, הגבוה. אם לא אכלת ביסלי על החלון, לא צריך לנקות. את הבוידם, איפה שאנחנו זורקים את כל הצעצועים ואת כל הבגדים, לא צריך לנקות. את כל הספרים, לא צריך לנקות. לא צריך לנקות. הרב עובדיה פסק שספרים לא צריך לנקות. והגברת שתהיה בריאה, בגלל שהיא שואפת לשלמות, אני לא אנקה חלונות לפני פתר? אני? יעני מינימום, גברת, מה קרה? היא עושה את כל הבית, מההתחלה ועד הסוף, ולא משנה כמה חללים היא תפיל בדרך. ויש הרבה חללים בדרך. הילדים חללים, הבעל חלל, איזה השם מרחם ויציל. כמה זמן לפני פסח אין אוכל בבית? שבוע ימים לפחות, אין אוכל. לכו לפלאפל, תראו. אין מקום, אתה לא מחכה שעה בתור לפלאפל. אין אוכל, לך בחוץ, תאכל בחוץ, תאכל בחוץ. תאכל... הילדים? תסתכלו, כל בני ברק, ילדים, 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 כולם החוצה, החוצה אני מנקה עכשיו את הבית. גברת, בואי נעשה סדר. בואי נעשה סדר ונראה שאת לא חייבת לעשות את כל זה. קודם כל, כדי שאדם לא ייכנס למצבים של לחץ, זה דוגמה. אחד מדברים שלומדים אותנו חז"ל, אתה הולך לפגישה עם מישהו קצת מעצבן, אוקיי? אתה הולך עכשיו לפגישה עם מישהו שהוא קצת מעצבן, ואתה יודע שהוא עומד לעצבן אותך, תכין את עצמך לזה. תכין את עצמך לזה שאתה עומד לפגוש עכשיו מישהו קצת מעצבן. כשתבוא אליו והוא יעצבן אותך, אה, אתה רואה? אני ידעתי שהוא מעצבן. יהיה לך קל לשלוט על עצמך. אבל אם אתה נכנס למקום ומישהו מעצבן אותך ואתה לא מוכן לזה, אתה מיד כועס. אתה מיד כועס. דוגמה אני אתן לכם, אני עכשיו נותן שיעור, כן? עכשיו כמעט בכל שיעור יש את האחד המעצבן הזה. כבוד הרב, זה לא נכון מה שאתה אומר. הייתי בשיעור לפני שבועיים אצל רב אחר, והוא אמר אחרת. עכשיו, אתם יודעים, שלפעמים רב אחד אומר דבר, ורב אחר חולק עליו, אומר אחרת. והוא נופל לך בדיוק בשיא ה... אתה יודע, להט הדברים. עכשיו, אם אני לא מוכן לו, ואני שומע אותו, אז אני... תגיד לי, מה נפלת עליי? תשתוק כבר, אל תפריע לי באמצע שאני מדבר. תן לי לסיים את הדברים. לא הייתי מוכן לו. הוא פתאום הפתיע אותי, מה שנקרא. אבל אם... אני יודע שיש את המשוגעים האלה. אני לא יודע משוגעים, המשוגעים, הכוונה אלו שיש אתם, שעמם להם קצת, מפריעים לך באמצע השיעור. אני מוכן אליהם, אני יודע שהוא יגיע לי באמצע השיעור. אם אני יודע שהוא יגיע לי באמצע השיעור, ואני שומע אותו, אני מוכן לו, אני לא מתרגש ממנו. זאת אומרת, שאת עכשיו עומדת עכשיו להיכנס לנקיונות של בית, לקראת פסח, תהיי מוכנה לזה שיש לחץ, תעשי את זה מסודר. אל תפתיעי את עצמך כל הזמן פתאום בדברים ודברים ודברים ודברים. תעשי את העבודה שלך מסודרת. ישנם דברים שצריך לנקות, ישנם דברים שלא צריך לנקות. מה שלא צריך לנקות, תשאירי לי אחרי פסח. אחרי פסח תנקי, בזמן שלך לקפל בגדים, להוציא בגדים מהבוידם, מה לזרוק, מה לא לזרוק, תעשי אחרי פסח. אם את לא מסוגלת לעמוד בלחץ, תעשי את זה אחרי פסח. גם אנחנו לגבי דברים. לא לעשות דברים מתוך עייפות. אתן לכם דוגמה. בני זוג שרצו עם אחד את השני. יום אחד כמעט התפרק השידוך. כי נפגשו שניהם באיזה 11 בלילה, שניהם היו עייפים, עצבניים, ושמו את שניהם על שולחן אחד. מה נראה לכם שיצא מפגישה כזאת? <coughs> לא רוצה אותה, והוא לא רוצ, והיא לא רוצה אותו. כשאדם עכשיו עצבני, ואדם לחוץ, ואדם עושה פעולות כאלה, הוא עושה דברים שבאמת זה לא הוא. הוא מתנהג בצורה לא, לא, לא הגיונית. אתה בא עכשיו לאשתך, או אישה באה לבעלה, שתיים בלילה הולכים שניהם לישון. אני רוצה לדבר איתך על משהו שמאוד מציק לי. בטח, זה הזמן הכי טוב בעולם שהוא רוצה לדבר איתך. אתה רואה שאתה לא אוהב לדבר איתי? אתה רואה שאתה לא אוהב אותי? גברת, גברת, יש זמן. אחרי ארוחה טובה, הבן אדם רגוע, נח קצת, אז באים. תן לי זמן, אפילו גם לא באים מיד. תן לי כמה דקות, אני רוצה לבוא לדבר איתך על נושא חשוב. הוא מתארגן, מסדר לו את הדברים, יושב, מדבר ומקשיב. אותו דבר לצד השני. כשאדם מרגיל את עצמו, ישר בא לך דבר בראש, אתה קופץ ועושה. ממילא אתה מוכן ללא נודע. כשהלא נודע מגיע, אתה יוצא מידי שליטה. עוד עצה. הרמב"ן כותב, באיגרת הרמב"ן, עצה מאוד טובה. מאוד מאוד טובה. תתרגל לדבר כל דבריך בנחת. לכל אדם ובכל עת. ובזה תנצל מן הכעס, שהיא מידה רעה מכל המידות. אני חוזר. נשים, תתרגל נא לדבר כל דבריכן בנחת, לא בטונים, אבל אבל, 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 למה, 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 הכעס היא מידה רעה מאוד. ודרך אגב, אחרי שתינצל מן הכעס, תעלה על ליבך מידת הענווה. כשאתה לא כועס, כשאתה לא כועס, אתן לכם דוגמה. אני היום התפללתי ערבית, כאן בבית הכנסת. עוד לא סיימתי ערבית והחזן התחיל להתפלל. עכשיו, אני הרב של הבית כנסת. אתה אמור לחכות לרב של הבית הכנסת. ככה אמור להיות. ובגללו הפסדתי קדיש. להתעצבן או לא להתעצבן? זה קל להגיד לא להתעצבן, נכון? אבל באותו רגע קפצו עליי המילים של הרמב"ן, ובזה תינצל מן הכעס, שהיא מידה רעה מכל המידות הרעות. ואז הורדתי את מידת הכעס, מי אני ומה חיי, לא כעסתי אפילו גם לא דיברתי מילה, ויותר מזה זה גם לא הפריע לי. כי הוא חשב שסיימתי, בסוף הוא בא אליי, אמר לי, הרב, מחילה, אני ראיתי שסיימת, בגלל זה התחלתי. אז כן, הוא לא שם לב, הוא טעה, הוא חשב שסיימתי, לא סיימתי. איך הרמב״ן הציל אותי באותו רגע. תתרגל לדבר כל דבריך בנחת, לכל אדם, בכל עת, ובזה, ובזה תנצל מן הכעס. עצם זה שאתה מדבר בנחת, אתה מדבר בנחת, בצורה יפה, אתה גורם לזה שמידת הכעס לא תשתלט עליך. האמת היא, שהמידה הזאת היא צריכה להיות לנו כל הזמן במחשבה, כי זה משתלט עליך ברגע. אפילו בבחירות, אתה רואה בן אדם ששונא את החבר שלו, על זה שהוא בחר במפלגה לא כמו שלו. כועס עליו. כועס עליו מאוד. השורש של זה זה מידת הכעס. למה מידת הכעס? אתה לא מוכן לקבל את השונה ממך. אתה חושב שרק אתה צודק בעולם, וממילא אתה לא מקבל את השונה ממך. אתם יודעים איך מבטלים את מידת הכעס? הדרך הטובה ביותר לבטל את מידת הכעס זה על ידי קו זכות לשני. על ידי קו זכות לשני. אם באת הביתה עכשיו ופתאום ראית שאין אוכל ואתה רעב אחרי יום עבודה קשה, אין אוכל מוכן ואשתך דווקא היום הייתה בבית כל היום. ריבונו של עולם, בן אדם בא מהעבודה, לא מגיע לו צלחת אוכל חמה? לא מגיע לו משהו ככה שירגיע לו את הקיבה? ממילא הכעס מיד משתלט. בוא נעצור. עצור רגע. תנסה לחשוב מחשבה חיובית על האישה באותו רגע, למה היא לא הכינה לך אוכל. עצור שנייה. עצור. ואז בעצם אתה רואה, יכול להיות שהאישה עשתה איזה מעשה חסד גדול מאוד, חייבת הייתה לקחת את השכנה או מישהו, לבית חולים, לאיזשהו מקום וחזרה. עשתה פיקוח נפש. איננו יכול להתלונן עליה. אולי נרדמה, אולי לא מרגישה טוב. אולי אחד הילדים לא הרגיש טוב. אולי הייתה צריכה ללכת לבית הספר לילדים, לאיזשהו משהו מיוחד. יכול הרבה דברים לקרות. ומאל, אתה כבר לא כועס, כי אתה מסתכל על השני ואתה אומר, ריבונו של עולם, יכול מאוד להיות שהבן אדם הזה פשוט עבר איזשהו משהו, ולכן הוא לא הגיע אליי. ברגע כזה מיד כל הכעס שלך יורד. אתה כבר לא כועס. אותו דבר על ילדים. אני רוצה שתבינו, הורים, גברים ונשים, כשאנחנו צועקים על הילדים, תחשוב שילד כזה קטן, גובה מטר, ואתה מטר שבעים, מטר שמונים, נראה כזה גדול, בא אליך מישהו ענק ממך, בכמעט מטר יותר גבוה ממך, צועק עליך צעקות נוראיות, תגידו לי אתם, הילד לא נכנס לטראומה מזה? אנחנו צועקים ומרגישים חופש לצעוק על הילדים שלנו? ולא לוקחים בחשבון את הנזק שאנחנו עושים לילד. אנחנו לא מבינים את הנזק שאנחנו גורמים בצעקות. אתה מצועק. אני לא אומר שלא צריך לצעוק, לפעמים הילד לא מבין, צריך להרים את הקול. לא לצעוק, להרים את הקול. אבל ברגע שאנחנו עכשיו מתפרצים, לא משנה על מי, גם על בן זוג, אנחנו מחדירים לילד טראומות וגם בני זוג אחד לשני. על מה ולמה? כי לא שלטנו על המידה המגונה הזו שמתפרצת מתוכנו. זה בעצם גאווה שמתפרצת מתוכנו. כעס, השורש שלו זה מידת הגאווה. כשהגאווה נכנסת בתוך גוף האדם, הוא חושב שמגיע לו הכל, וממילא הוא צועק על כל העולם. ובסוף תפילת 18 אנחנו אומרים, ונפשי כעפר לכל תהיה. מה זה נפשי כעפר לכל תהיה? נפשי כעפר לכל תהיה זה אומר שאני מרגיש את הנפש שלי כמו עפר כלפי כולם. כמו שעפר לא כועס על אף אחד, כך אתה לא צריך לכעוס על אף אחד. ונפשי כעפר לכל תהיה. ברגע שאדם מבטל מליבו את מידת הכעס, ממילא הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו שורה עליך. אחים יקרים, נפש רגועה זה נפש שעובדת בשמחה את הקדוש ברוך הוא. ויותר מזה, נפש רגועה היא נפש שלא דואגת. אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, הוא לא דואג, הוא לא כועס. ישנם מקרים, אתם יודעים עכשיו זו תקופה של בחירות קצת. למה זה ולמה הוא ולמה פלוני ולמה פלמוני? אדם שיש לו ביטחון אמיתי בקדוש ברוך הוא לא דואג לרגע. חשוב שתדעו את זה נשמות שלי. אדם צריך לדעת מה שקורה בעולם, עם מי שקורה בעולם, עם כמה מנדטים שקיבלנו וכמה מנדטים שלא קיבלנו. אם מישהו עשה משהו אישהו, מתישהו בעולם, הכל ביד הבורא יתברך, והכל בגזרתו ממנו עליך, וכל מה שהוא עושה איתך הוא עושה לטובה. אם אתה דואג, אתה בכלל לא מכיר את אבא שלך. אדם שאבא שלו הוא ראש הממשלה, הוא דואג על איזה דוח חניה שהוא קיבל, הוא לא דואג, אבא שלי ראש הממשלה. כשאבא שלך הוא שר התחבורה, אתה דואג, אם אני יודע, יש לך איזה בעיה של חורים בכביש, בק... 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 אבא, אתה תתקשר למעץ, תגיד יסתמו לי את החורים. אותו דבר, אבא שלך רופא אורטופד, וכואב לך הגב, אתה לא דואג, אתה יודע, אני הולך לאבא בלילה, עושה לי בדיקה בגב, סי תשמיתי, עושה לי שם איזה מה שצריך לעשות, נגמר הסיפור. כשיש לך אבא גדול, אתה לא דואג. אתה לא דואג, אתה בידיים של אבא. אחים יקרים, אבא שלנו, מלך מלכי המלכים, יותר גדול מכולם. מכולם. יותר גדול מראש הממשלה, יותר גדול משר האוצר, משר התחבורה, משר הבריאות, משר הנעליים, משר הבטיח, מכל השרים שבעולם. אם אנחנו בידיים שלו, אנחנו לא אמורים לדאוג בכלל, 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 בכלל. ואומר חובת הלבבות, אם אדם היה יודע את האהבה והדאגה של הקדוש ברוך הוא לכל יהודי ויהודי, הוא לא היה דואג רגע אחד בחיים שלו. רגע אחד בחיים שלו. הסירו דאגה מלבכם. אנחנו בידיים טובות, באמת בידיים טובות. ארץ אשר ענה השם אלוהיך הבא מראשית השנה ועד, ועד אחרית השנה. בכל רגע ורגע בחיים שלנו, הלב שלנו עובד, כי הקדוש ברוך הוא אומר לו לעבוד. אם הקדוש ברוך הוא ישיח דעתו מאיתנו, הלב מפסיק לעבוד במקום. אם הלב עובד, סימן שהקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים. אל תדאג, אל תהיה לחוץ לרגע. נשים יקרות, פסח, אם יהיה לכם פסח נקי או לא פסח נקי, זה ממנו יתברך. את תנקי ותשירי שירים. בשמחה. הפסח שלך יהיה נקי, כי קד... הקדוש ברוך הוא יחליט שהפסח שלך יהיה נקי. אנחנו סך הכל שחקנים פה. אנחנו חושבים שעלינו המלאכה לגמור, לא עלינו המלאכה לגמור. הקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו, הוא זה שמחליט אם יהיה לנו נקי או לא יהיה לנו נקי. ממילא אתה לא דואג, את לא דואגת. כל דבר שתרצה לעשות בחיים שלך, תדע, התוצאות הן לא בידיים שלך. הן לא בידיים שלך. התוצאות הן ביד השם. אתה יודע, לפני הבחירות, היה לי מנגינה, ניפלנה, שאומרים בסליחות, ניפלנה ביד אדוני, כי רבי מרחמיו. מכירים? ניפלנה ביד אדוני, כי רבי מרחמיו. מה זה אומר? נרדמתם? כל העולם גועש. מי יהיה ראש ממשלה? כל העולם דואג, יא חביבי. מי היה בכלכלה? יחלקו את ירושלים, לא יחלקו את ירושלים, ייתנו לערבים, לא ייתנו לערבים. ואנחנו צועקים, ניפול נא ביד השם, כי רבים רחמיו. בואו נפיל את עצמנו על הקדוש ברוך הוא, נגיד לו, ריבונו של עולם, ירושלים, עליך. ערבים, עליך. כלכלה, עליך. בריאות, עליך. שמחה, עלינו. שמחה לא עליו, עלינו, כי זה עבודת השם. אתה צריך להיות שמח, אתה מצווה להיות שמח. שמעתם נשים? לנקות לפסח בשמחה, זה תלוי בכם. נקי או לא נקי, זה תלוי בו. ניפלה נא ביד השם. נפיל את עצמנו ביד השם. כי רבים רחמיו של הקדוש ברוך הוא. בא לי לתת לו נשיקה, להגיד לו, ריבונו של עולם, אתה כל כך דור, אוהב אותנו. ואנחנו פה בלחץ, הקדוש ברוך הוא נשמע תורה שלי, תסתכל עליי, אני אעזור לך. תתנו לכם, מי שמסתכל, יהי חסדך אדוני עלינו כאשר יחלנו לך. מישהו אמר לי זה שבוע שעבר, אנחנו אומרים את זה כל הזמן. תקשיבו טוב, בזה אני אסיים. יהי חסדך השם עלינו, כמה? כמה? כאשר? כאשר מה? יחלנו לך. מה זה אומר? <אז> אם ייחלנו לך, אז יהיה ייחסדך השם עלינו. זאת אומרת ככה, אם את מייחלת לקדוש ברוך הוא שתגמרי לנקות רק לפני פסח, אז את אומרת לקדוש ברוך הוא, יהיה ייחסדך השם עלינו, כאשר כמו שציפיתי לך, עד פסח תנקה לי את הבית. אבל אם את מייחלת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן נסיעתא, נשמע, תוך יומיים לנקות את כל הבית, ואת מייחלת לקדוש ברוך הוא שתוך יומיים ינקה לך את כל הבית, אז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, יהי חסדך השם עלינו כאשר יכנו לך. אם אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא ומייחל לו שייתן לך פרנסה בשפע, אך מיליונים. לא רוצה 200 שקל ביום, מיליונים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, שתבקש חסד עליך, תבקש, אתה יודע כמה תבקש? כמו שייחלת לי. אם ייחלת להרבה, אם ציפית להרבה, אתה תקבל הרבה. אם ציפית למעט, אתה תקבל מעט. וזה מה שאנחנו אומרים בפסוק, כי איך חסדך השם עלינו. חסד השם נופל על הבן אדם כמה שהוא מייחל לו. תייחל, תקבל. לא תייחל, לא תקבל. תייחל הקדוש ברוך הוא לבריאות, תקבל בריאות. אבל אם תגיד, טוב, כאבי גב זה טבעי בגיל 67 כאבי גב. אז הקדוש ברוך הוא יגיד, עדיין יתקבל כאבי גב. אבל אם תגיד, ריבונו של עולם, משה רבנו עד גיל 120, לא קעתה לא, לא עינו ולא נס לחו. בריא עולם לעד לעולם. אומר הקדוש ברוך הוא, ייחלת לי, אני אתן לך. יהי חסדך השם עלינו, כאשר הכנו לך. ברוכים תהיו להשם.